היי קנדיאן, BGGM, אני הולך לשחק God of War. לכבוד ה-God of War החדש שהולך לצאת ב-2017, אז אני הולך לשחק God of War 3, המחודש שיוצא במיוחד לפלייסטיישן 4. זה יאללה, בואו נתחיל. מה הולך כאן? היי, הנה קרייטוס, זה אני. הבן של זאוס. Let's go! Oh shit! Okay. וואי, אותה מתקפות, פאק. מהילדות, שנשחק את זה ושחק את זה בילדות בפלייסטיישן 2. איזה פאקינג זיכרונות. איזה משחק אדיר, אני חייב את המשחק הזה. אוקיי, וואו. היי, ביג גאי. וואו. הוא פשוט הוציא את הסלע הזה. טוב, בוא נקי, זה הגיוני. וואו, מי זה? וואו, שיט! הוא חזק! וואו, חזק! What the fuck? What the fuck is that? מה הולך כבר? היא לא יכולה לזוז, אני צריך לעזור לה? צריך להוציא את העץ הזה נראה לי. היי! מה אני אומר לכם שאתם עושים? הרסתם לי את המתקה? פאפ! טק, לא, אני צריך להזיז את זה. קומון! לטס גו! וואו! What the fuck? מה זה? סוס עם רגליים של סרטן? מה הולך פה? לא, אל תגידי שאני צריך להילחם נגדו. היי, buddy, take this! פאק אוף! אוקיי, הנה התחלנו. שוב! טה! או! מה הולך פה? אוקיי, אנחנו הפוכים. קח זה. אוקיי, חזרנו. וופ. לטס גו. קח זה. יחד. קוקו. וואו. נראה שאני קצת קורא אותך פה חבוב. היי. הופ. אתה פייט רציני. תשמע, ביחס לסוס אתה ענקי. כמה אתה אוכל, בן אדם? כלומר, סוס. אוקיי. עיגול? איך אני מגיע לשם? עיגול. אוקיי. ריבוע. לטס גו. ריבוע. הופה. היפ. ריבוע שוב. הנה אני בא. ריבוע אגן. וואו, מה זה? מה הולך כאן? וואו, that's fucking awesome. צריך להגיע ללמעלה, קיצר. בזהירות. לא להחליק. או שיט. אוקיי, ביי לך. לא, אתה עדיין כאן? פייטר, אתה אמיתי? הופ, צ'יל, אני רק עובר פה. רק בצ'יל, הכל טוב. הנה אני בא. בום! מודר פאקר קוק סאקינג! יופי, תפס, לטס גו, קדימה. הופה. הגעתי לפסגה? לא! הוא הרג אותה! מה לזלזל? הוא לא הרג אותה! מה הולך פה? הגיע הזמן שאני אעזור לה? תמות!
انا دايما يوزانا ماشي بيت ولا زلزل. اوكي قديمة قديمة جيم لا اوكي كان اوكي لا كين كنافايم شي كنافايم اوه ما يمشيش شتاينك اوكي هنا خد شتاين اخذيك طب ماذا كان كمون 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 اوكي ما سيبو اخذت ادم اخذت سوس زي مانين اوه شي اكدته اوكي سوس زي ما هي مده اي رد هني يقول قول او شيت قول اكس لو كمون بيه تموت اوه شيت زي ما بتكسوها اوكي ما زين شخ بقزر شخ اوكي והנה פה שומרים וזה אומר שנשמור רגע אוקיי, וזה אומר שכאן אני יוצר את הפרק. אז חברים, אם אהבתם אל תשכחו לתת בלייק. אם אתם רוצים עוד, תגיבו לי למטה. אם יש עוד משחק כלשהו שאתם רוצים שנשחק בסוני או כל דבר אחר שאתם רוצים שאני אעשה עליו סדרה, אז תגיבו לי. אל תשכחו לעקוב אחריי באינסטגרם, פתחתי אינסטגרם חדש שאני אוכל להתקין אתכם שם על דברים ולהיות יותר פעיל חוץ מבערוץ יוטיוב. אז אל תשכחו לעקוב אחריי באינסטגרם, יהיה קישור בתיאור, ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי.